סונוס מייצרת כעת אוזניות, ואחרי חודשיים של שימוש בהן, אני יכול להגיד שהן טובות, אבל הן בשום אופן לא מושלמות, ויש מצב שאתם תרצו לקנות את האלטרנטיבות שיש בשוק. עם זאת, אם אפל תשיק אוזניות בקרוב, אני ממש אשמח שאני אזכירו אותה. אז היה הרבה אייפ סביב האוזניות האלה, מאחר ומדובר בחברה שמוכרת בתור חברה מוצרי האודיו בין הטובים בעולם, וזה גם האוזניות האלחוטיות הראשונות של החברה. ובשביל מוצר ראשון, אני די מורשם. כי הדבר הראשון שמרגישים כשפותחים את הקופסה, זה פרימיום. אבל שוב, זה לא מושלם. יש חסרונות, עם זאת, נתחיל עם הטוב, כי למה ישר מדיקון? בוא נתחיל מהטוב. אלה האוזניות הנוחות ביותר שיצא לי להשתמש בהן, והעיצוב שלהן הוא פשוט מדויק. במבט ראשון, ה-S נראה כמו תוצאה של רומן סודי בין הסוני WH-1000XM5 ל-AirPods Max של אפל. יש להן כזה את המראה האלגנטי והמינימליסטי של אפל, ומהצד השני, קצת יותר בשר, כמו בסגנון של הסוני. אני מאוד אוהב את העיצוב. כאלה סונוס הן מגיעות בשני צבעים, שחור ולבן מט, ובמקרה הזה, הלבן הוא לפי דעתי יותר יפה. ומבחינת איכות חומרים, היא מעולה. באמת, כאילו, אי אפשר, אין לי תלונות. מצד אחד, האוזניות עשויות מפלסטיק מאוד איכותי, שמקנה להם את המשקל הקל, באופן יחסי, ומהצד השני, כל המנגנון הזה של כיוונון האוזניות הוא ממתכת, כמו ב-AirPods Max, שזה אחלה של שילוב. ומעל כל זה, הריפוד עשוי פה מספוג זיכרון, שעטוב ב-Vegan Leather. אני חושב שאני מקריא את זה נכון. והוא סופר נוח. ואחרי ימים של האזנה בשעות שונות במהלך היום, האוזניים שלי לא הגיעו למצב שהייתי חייב להוריד את האוזניות מהראש, כי זה כאב לי או משהו כזה. הקריות הרכות והקלילות עושות פשוט עבודה מצוינת בפיזור הלחץ והאוויר, ורצועת הראש המתכווננת פשוט מבטיחה התאמה כמעט מושלמת לראש שלכם. משהו שיצר מצב שגם בזמן ספורט וגם באימון הכי אינטנסיבי שעשיתי בחדר כושר, האוזניות האלה לא זזו לשום מקום, ולא מצאתי את עצמי כל הזמן מתעסק בלסדר אותן, או לדאוג שהן לא יפלו לי, בהשוואה לדגמים אחרים ש... כן, הייתי צריך לעשות את זה, כמו ב-AirPods Max. אז מבחינתי, בפן העיצוב והנוחות, האוזניות האלה מקבלות פשוט ציון מושלם, 10 מתוך 10. בזכות גם זה שיש פה כפתורים פיזיים לשליטה באוזניות, שזה סופר נוח, כשאתם נמצאים בחדק ואתם מזיעים ברמות, וכאילו, פשוט נוח. אבל אתם יודעים, מעבר לנוחות ולעיצוב היפה והמינימליסטי, ושזה ייראה טוב ויצטלם יפה, פרט שולי שהוא קצת חשוב באוזניות זה סאונד איכותי, ושהוא יהיה טוב, ושאתם תהנו לשמוע איתו מוזיקה. והאמת היא שאני מאוד אוהב את הסאונד של האוזניות האלה, אבל יש אבל. מצד אחד, אני לגמרי חושב שהן ברמה של האוזניות הטובות ביותר בשוק. הן מספקות סטיל עשיר, מפורט, מאוזן, עם בסים מאוד עמוקים, אבל גם צלולים, ויש גם גבוהים, ולמרות שהסאונד מרשים כבר מהרגע הראשון שאתם מוצאים את האוזניות האלה מהקופסה, אני כן מצאתי לנכון להיכנס לאפליקציה של סונוס ולשחק שם קצת עם ה-EQ כדי להתאים סאונד קצת יותר למה שאני אוהב. עם זאת, כאן אני רוצה לציין שקצת התאכזבתי. ה-EQ הוא פשוט כולל בדיוק שני סליידרים של בס וטרבל, אם היה לי יותר שליטה ב-EQ. הייתי יכול להתאים את האוזניות, את הסאונד של האוזניות, יותר עבורי. אך באופן כללי, שוב, אני חושב שנשמעות מאוד טוב. הווליום שלהן גבוה לטעמים. הוא צריך להיות עוד יותר גבוה, אבל זה עניין מאוד סובייקטיבי, כי למשל בסקירה של אלון גריני, הוא ציין שמבחינתו... הווליום שלהן חזק מאוד, עד לרמה שלא הייתי ממליץ להזין בפול ווליום, כי זה פשוט חזק מדי לאוזניים. אני כן הייתי רוצה שיהיה לי אופציה להגביר עוד יותר, אבל יכול להיות שאני חירש. קטונתי. ובסוף, אחד הפרמטרים שמבחינתי הכי חשובים באוזניות, זה שאני פשוט תהיה מנותק מהעולם. ואין לגמרי עונות על הקריטריון הזה. וזה בזכות הסאונד הטוב פה, כן, גם בזכות הווליום שהוא גבוה, הוא די מחסל את כל הרעשים הסביבתיים, ובנוסף לסינון רעשים אקטיבי שהוא ממש, אבל ממש, הרשים אותי לטובה. ובואו נדבר על זה. סונוס הצליחו לעשות פה משהו ממש טוב. אני אנסה לתאר את זה במילים. התחושה היא כמו לעבור ברחוב סואן בניו יורק לחדר פשוט שקט. עצם זה שאתם פשוט יכולים לשים מוזיקה, אקטיב נויז קנסלים ולהתנתק מהעולם, מבחינתי זה מדהים. העניין הוא שעם המצב הזה היום, אני לא במצב שאני יכול כל הזמן להיות מנותק מהסביבה, וגם פה. הופתעתי. הטרנספרנסי מוד פה, למעשה מצב השקיפות, הוא ממש משתווה לפי דעתי לרמה של ה-AirPods Max ול-AirPods Pro 2, שאפל באמת עושה את זה בצורה הכי טובה שיש כיום בשוק, ולמעשה כשאתם מפעילים את זה, אתם לא מרגישים ממש שהאוזניות נמצאות עליכן. ומבחינתי זה גם כן יתרון, כי אז אני לא מצוין את עצמי במצב שאני כל פעם צריך להוריד את האוזניות מהראש, כדי לשמוע את הסביבה שלי או לדבר עם אנשים, כי פשוט אני יכול... היה לי שבירת קול. כי אני פשוט יכול להפעיל את המצב טרנספרנסי מוד ולהמשיך לדבר עם אנשים כשהאוזניות עליי. עוד דבר אחד שהאוזניות מבחינתי עושות בצורה מעולה, זה כל מה שקשור לסוללה. סונוס מבטיחה 30 שעות של האזנה על הנייר, בפועל אני מתין את האוזניות האלה פעם באף פעם, או אם אני אהיה איתכם יותר מדויק, אני משתמש באוזניות האלה בסך הכל שעתיים כל יום, אז פעם בשבועיים בערך. שזה מבחינתי מעולה, ואני חייב לציין שזה ממש משפר את חוויית השימוש באוזניות, כי אתם לא צריכים לדאוג כל הזמן שתהיה לכם סוללה באוזניות, היא די לא נגמרת. עוד דבר אחד שצריך לקחת מאוד בחשבון לגבי האוזניות האלה לפני שקונים את הסונוס, זה את הפיצ'ר שכביכול מבדיל את האוזניות האלה משאר האוזניות שיש היום בשוק. ובעצם אני מדבר על היכולת של להעביר סאונד מהסאונד בר של סונוס לאוזניות עצמן. לי אישית, לצערי, לא יצא להתנסות בזה, כי אין לי כרגע רמקולים חכמים של סונוס כאלה ואחרים, אבל ממה שהבנתי, זה עובד ממש
טוב, החיסרון היחיד של זה כרגע זה שזה עובד רק עם הארק, שזה הסאונד בר הכי יקר ומתקדם של סונוס. סונוס ציינו שזה יגיע בהמשך לשאר הסאונד ברים. קחו את זה בחשבון, ו... בגדול, ככה נשמעים המיקרופונים של האוזניות, שזה משהו שהוא לא פחות חשוב. יש לי פה מזגן דולק בחדר, אז בדיקה אחת, שתיים, שלוש, בדיקה אחת, שתיים, שלוש, ואם הגעתם עד כאן, אז למה לא נרשמתם בעצם לערוץ? זה חינם. עכשיו, בתחילת הסרטון ציינתי שהן לא מושלמות, ולהלן הסיבות. בעצם רשמתי בסוף סיבה אחת, כי יש רק אחת. הסונוס אייס, נכון לרגע הקלטת הסרטון הזה, עולות 2,000 שקלים חדשים, שזה מחיר שנחשב גבוה. כמובן שהכל באופן יחסי, אבל היום בשוק יש הרבה מאוד תחרות, ואם אני צריך לסמן שלושה דגמים שהם כביכול המתחרים של סונוס, זה יהיה הסוני WH-1000XM5, האיירפודס מקס והבוס Q45. אני אשים שנייה בצד את האיירפודס מקס, כי זה אוזניות שמתאימות רק לאפליסטים, ובכנות אני אגיד לכם, אל תקנו אותם עכשיו, כי ממש בקרוב כנראה אנחנו נקבל דגם חדש של AirPods Max, אז חבל לקנות אותם עכשיו, גם הן מאוד יקרות, סתם. אם אני אתייחס לשני הדגמים האחרים שהזכרתי, מדובר באוזניות זולות יותר, שמציעות בגדול את אותם פיצ'רים, ויש שיגידו שהן טובות יותר מהסונוס אייס. נקודה לפני שאני אמשיך, הסונוס אייס נשלחו אליי מבאג, שהם למעשה היבואן הרשמי של החברה, וזה פשוט גילוי נאות שלי איתכם, לבאג אין שום התערבות במה שרשום פה, ולמעשה אני כותב את כל מה שאני אומר. גם את זה אני כתבתי, וגם את מה שאמרתי עכשיו שאני כתבתי גם את זה, גם אני כתבתי. הסונוס אייס הן לא סתם אוזניות, אוקיי? הן למעשה הצהרת כוונות של ענקית הסאונד סונוס, שמוכיחה שהיא מסוגלת להיכנס לשוק האוזניות ולהציע מוצר פרימיום שמתחרה ראש בראש עם הגדולות ביותר בשוק היום. מבחינתי, איכות הבנייה כאן היא מעולה, החומרים איכותיים והסאונד באוברול מאוד מרשים. מאוד מרשים, ואני כן יכול להגיד שהוא כזה, וואו, הוא מה שאני אוהב באוזניות. ביטול הרעשים האקטיבי פה הוא הטוב ביותר שנתקלתי בו עד היום, ומעל כל זה, לפי דעתי, הדבר שאני הכי אהבתי זה הנוחות שלהם. אז למרות המחיר הגבוה, זה כן אופציה שהייתי שוקל אותה, במידה ותקציב אולי זה לא משהו שמגביל אתכם. ואם אפל היו צריכים להוציא אוזניות, הייתי רוצה שזה ייראה ככה. קיבלתי עכשיו הודעה שזה משלוח שהזמנתי מחול הגיע, וזה הולך להיות סרטון כזה מגניב. אז ממי צריכים להירשם? קשור לאפל. ביי!